ברוכים הבאים בשם השם, בעזרת השם יתברך, נאמר כמה דקות דברי תורה לכבוד השם. יש פסוק בספר משלי, אני, הפסוק הזה לומד הרבה הרבה מוסר השכל, איך להתנהג, איך להתגבר על, על יצר הרע. הפסוק אומר ארבע מילים האלה, איי איי איי, בן תורה, שואף, חושב על זה כל הזמן. חכם לב ייקח מצוות. אתה חכם? תהיה חכם. כל מה שאתה עושה, תחשוב, מצווה האווירה, גם אם אתה צודק, אני יכול לכעוס, להתעצבן, להתפרץ, להרים את הכל, אבל זה לא מצווה. להפך, אתה עושה אווירה. וזה גם לפעמים חילול השם, גורם קנאה, שנאה, מחלוקת. מה אתה עושה? אבל אני צודק. אתה צודק, אתה עושה אווירות, אם תהיה ענב, תהיה צנוע, ולא תענה, תרוויח יותר, רק כל השם עושה. גם תרוויח יותר, גם אתה עושה מצווה, גם אתה מקדש שם שמיים, לא חבל. ובחיים ויטל היה אומר, אם אדם היה יודע כמה שכר הוא מקבל על ביזיונות ועלבונות שעשו לו, היה מחפש. וואו, כמה זה מחפר על, לא עליכם, על גזירות, על מחלות, על בעיות. חבל, זה קמיע, קמיע להצלחה. מה הפסוק? חכם לב, ייקח מצוות. מה זה ייקח? לא כתוב, עושה, ייקח. אני יכול לקחת, אני יכול לא לקחת, כדי לך לקחת. זה תלוי בזה. תלוי בך, אומר רש"י, יוסף הצדיק. ויקח משה את עצמות יוסף עמו במדבר 40 שנה. כל מי ישראל עסקו בביזת מצרים, ביזת הים, או משה לקח את עצמות יוסף אמו 40 שנה עד שבא, עד שהגיעו לארץ ישראל, העביר את זה לעם ישראל. הוא עשה מצווה. הם גם עשו מצווה. כתוב השם אמר, וישאלו במצרים כנכסף, וכולי זהב ושמלות. מניצתם את מצרים, גם זה מצווה. זה מצווה של כסף, מי לא רוצה? מי מוכן לקחת מצווה להרים עצמות של מת 40 שנה במדבר, עוד משה רבנו, גדול הדור? ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי אשביע אשביע בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם. ועל ידי את עצמותיים, מזה איתכם, חכם להם ייקח מצוות, זה משה. כל דבר תעשה מצוות. אני שם כיפה על הראש. וואי, וואי, וואי. כל רגע מצווה, כל שנייה מצווה. איך אמר פעם הרב עובדיה? כיפה קטנה, מצווה קטנה. כיפה גדולה, מצווה גדולה. כיפה שלום יחסה את רוב הראש, בתפילה זה בעיה. שים לי כיפה גדולה, שרוב הראש היא מרוסה, אתה מזכיר שם שמיים, ואין לך כיפה קטנה שתהיה בריא. מה הבעיה? אתה הולך עם תלית קטן, ציצית, מצווה כל רגע, יו יו יו, אתה מוכן להפסיק עם מצוות? חם לי, קר לי, לא נוח לי, תשמע, זה מצוות, אתה לא חייב, תלית קטן זה לא חובה. מה בוקר אתה מתפלל בתפילה? בסדר, אבל אתה חכם, תיקח, תיקח. כל פסיעה מצווה, ארבע כנפות, ארבע פינות שלך בשמיים שומרים עליך, אתה מוקף במצוות. אתה מוכן לוותר על זה? לא חבל. הם יש בכל בית, כל רכב, כל בית כנסת. המזגן עובד, החשמל זורם. מה הבעיה? גם בשם המקום שהמספר יותר גדול, עוד יותר מצווה. האדם בא לבית כנסת, יושב, יושב. אפילו עוד לא לומד, עוד לא התחיל השיעור. אשרי יושבי ביתך, הישיבה במצווה. עצם הישיבה, אדם שמתחזק באהבת ישראל, איזה זכות יש לו, הוא לא שונא אף אדם, לא עלינו, אם הוא שונא מישהו, כל רגע עבירה, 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 לא משנה, אם זה שכן, אם זה קרוב משפחה, אם זה חבר בעבודה, אתה שונא, יש לך בעיה, גם אם אתה צודק, תבוא איתו לרב, תבקח איתו על הדיני ממונות שביניכם, זכותך, אסור לשנוא, לא תשנא,
את אחיך בלבביך, אף אחד לא יודע שהוא זנה אותו, וואה, בעולם, רק השם יודע. לא חבל? עבירות? בגלל אתה עושה עבירות? מה, מה גאה לך? אבל צריך לומר, מי ששונא, שנאה זה בלב. הלב עבר, כשעושים בו עבירה, הוא נהיה תמי. אז הלב נהיה תמי. אם הלב נהיה תמי, ובלי לב אי אפשר לחיות, כל הגוף שלו נהיה תמי. אז הוא אדם תמי. אז אין לו פרנסה, אין לו עבודה, אין לו מזל, לא הולך לו בחיים. למה? הוא אדם תמי? מי שאוהב, וואי, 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 וואי. לא, אוהב מי שעושה לו כבוד, זה לא חוכמה. אוהב את הבעייתיים, את השובבים, את המעצבנים, בוא נגיד ככה. אין לו שכן עושה רעש כל הזמן, מעצבן. אוי, תגיד הכל מהשמיים, תזרום. תן לו מתנה, שיהיה רגוע וישמור על השקט. אתה לא שונא. אדם במקלחת מתרחץ. יש ספר של שורש העבודה. אתה במקלחת מתרחץ, אתה מקיים מצווה. שאתה אוהב כל יהודי. מצוות כל רגע. כי עוד מצווה שזה קורה, עוד כל, אני מאוד אוהב את המצוות האלה. כל התורה צריכים לאהוב. מי שחזק באמונה בהשם. שיוויתי, אדוני, לנגדי, תמיד. כי אם ימיני בא ללמוד, מה זה תמיד? תמיד, אפילו בבית הכיסא. בשירותים, במקלחת. אסור להרער בדברי תורה, מותר להרער באמונה. עין רואה, אוזן שומעת. כל מעשיך בספר נכתבים. זה אסור להגיד, אני עכשיו דברי תורה. הוא נכנס למקום תמי. שירותים, הרב עובדיה הרבנו מתיר מקלחת בלי שירותים לשמוע שיעורים, חיזוקים, מותר להרער בדברי תורה. אבל אם זה עם שירותים, או הוא בשירותים, כמה דקות מתעכב שם, זה מקום דמה. הוא יוצא משם קדוש. וואי. כאילו הוא היה במקווה. יותר ממקווה. למה? הוא חשב על אמונה בבורא עולם. וצדיק באמונתו יחיה, שיביל השם לנגדי תמיד, תמיד אמונה. משמע, בכל מקום. כמה מצוות האדם יכול לקיים? מסכים מי שעצבני ושונא ומקלל. הוא לא בא לאמונה. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. הוא כועס, הוא לא אומר שזה מהשמיים. הציקו לו, פגעו בו, ביזו אותו, הרעיש, לא משנה מה היה. זה מהשמיים, כל בעיה, כל אילבון, כל פגיעה. רואים, מה? הכל מהשמיים? כן! איך אמר דוד המלך? השם אמר לו, כלל את דוד. שבן גירה, כלל אותו. הוא תראה, הוא סלח לו, עשה הכל. תראה, דוד המלך, מלך! יכול בשנייה להוריד לו את הראש. השם אמר לו, כלל את דוד. בעל אמונה, הוא זוכה להשגות. באותו רגע שדוד המלך אמר את המילים האלה, כתוב בזוהר הקדוש, הוא בא בספר חפץ חיים יכול לשמור את הלשון, השם אמר, רגל רביעי במרכבה, איננו השגות בכיסא הכבוד, דוד המלך. אברהם, יצחק ויעקב, היום הילולה, המשפיזי שלנו היום, משה רבנו, ומשה רבנו, לא, בכיסא הכבוד, דוד המלך. ברגע שאמר, השם אמר לו, כלל את דוד. כלומר, מכל דבר בעולם, אתה יכול להרוויח מזה מצוות? מחילה, תודה רבה, תודה רבה, תקדם מצוות, חיים טובים. מכל דבר אתה יכול להרוויח מצוות? תעשה מצוות. רוצה להגיד לכם איזה משהו, משהו של שלום בית. למה יש בעיות של שלום בית היום? לצערנו, היום, תמיד היה בעיות של שלום בית. כי בעל ואשתו לא מבינים ולא יודעים כל מה שעושים בבית זה הכל מצוות. אישה בבית כל היום מנקה, שוטפת, מדיחה כלים, עושה בישולים, מכינה סלטים. מה, זה סתם? אם היא תכוון, אני עושה מצוות, בעלי יבוא, יהיה לו לחם לאכול. כביסה, בגל ללבוש. הילדים חוזרים מהתלמוד תורה, אוכל מוכן, בית נקי, כיסאות, שולחן, הכל אומרים, מבריק. האישה הזו כל היום בבית עושה מצוות, השכינה בבית שלה. למה? היא יודעת לעשות מצוות, בעל שעוזר לאשתו, אותו דבר.
אחד אמר לי, הוא מתבייש לשפוך את הזבל. אמרתי לו, מחילה, אתה בעל גאווה. זבל, תפקיד של הבעל, למה לזה כבד? אישה אין לה כוח, היא לא כל כך מלובשת, קשה לה לצאת, בבית מותר לה להתלבש, פחות או יותר. אז קח את הזבל, שפים את זה בהשפעה גדולה, מה קרה לך? תסדר את ההשפעה קטנה בבית, תסדר את זה יפה. אתה אומר, אם תחבש את זה מצווה, אתה עושה מצווה? לשפוך זבל מצווה? קשר בעל ואישה, חושבים כל דבר בבית שעושים, זה הכל מצוות. זה עושה, זה מביא שלום בית. מרוויחים מצוות, מעשים טובים, כל אחד עוזר לשני, מילה טובה, מילות חיבה. איך אמר הסבא מקלם, אכלת בבית, נהנית מהאוכל, עוד בחגים, עושים ברוך השם, תבשילים, סלטים, זה כל הדברים הטעימים. תגיד לי אשתך, תודה רבה לאוכל, נהניתי. היה ממש טעים, תודה רבה לך. אומר הסבא מקלם, רבי שמחה זיסי, תלמיד של רבי ישראל, סלנטר, סלנטר. מי שלא אומר תודה רבה לאמא שלו או לאשתו, עובר על גזל. וואו. נכון, הוא, אתה עובד קשה, אתה קונה, אתה מביא, מי בישל, מי סידר, מי סידר צלחות יפות, הכל מסודר, תגיד מילה טובה. שאתה מגיע להבנה של להגיד תודה רבה, הוא עושה מצווה, חכם לב, ייקח מצוות. וואי, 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 וואי. כל שני מצווה. זה בן אדם לחברו, כל רגע מצווה, איזה אהבת ישראל, וואי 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 וואי, מצווה כל רגע. אני פעם אמרתי חידוש, תבדקו אם אני צודק או לא, אולי איזה חידה, איזה מצווה אפשר לקיים כל רגע? 7 מיליון מצוות. 7 מיליון מצוות? אז אני אמרתי, גרה, יש במדינה בערך 7 מיליון איש, כן ירבו, שאתה עושה מצווה, אתה אוהב, כולם ישראל אתה אוהב, כולם אתה אוהב, כולם! 7 מיליון מצוות. וואי, מי שמתפלל על עם ישראל, שאומר, הושענה, הושענה, מכוון על החיילים שלנו. אבל תושיע אותם, שלא יהיה מוקשים מהרשעים האלה, שלא יהיה תאונות, שלא יהיה בעיות. אתה מבקש על החולים, על כלל ישראל. אומר הירות דבש, אדם שבאמצע העמידה, בהושענה, בתפילה, מכוון רופא חולה עמו ישראל, כבד על השבויים, על הפצועים, על המסכנים. אחד אמר לי בבית חולים, עבר ניתוח. אחרי אמרו לו, לך הביתה, אין מקום. מלא פצועים, אין מקום בבית חולים, בתל השום, אין מקום. אחרי יום עם כל התחבושות, חזר הביתה. מה אתה... אתה אומר, רופא חולה עמו ישראל, אתה מכוון על כולם, ברכנו, בכל מעשה ידינו. אני מכוון, כל מה שהם עושים, פעולות צבאיות, בלבנון, בצפון, בדרום. איזה עבודה, איזה סכנות! ואתה מכוון שלהם ברכה בכל מה שהם עושים, כל חיילי ישראל וכל עם ישראל, כל ראשי הצבא. אתה מקיים מצווה של ואהבת לרעך כמוך בתפילת העמידה. כך אומר רבי יונתן אייבשיץ בספרו הקדוש יערות דבש. זה שם יערות דבש. הגאון מווילנה אמר, זה הרבה יותר מתוק מדבש. וואי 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 וואי. זה הדפיס אותו עכשיו יפה, מנוקד. פיסקי, פיסקי כזה, כדאי, כדאי, איזה ספרים, איזה יראת שמיים, יואו! דרוש א' וב' על התפילה, איך להתפלל, איך לכוון, להרוויח בעמידה, אתה רציני? אתה מכוון על הבן שלו, על הבת שלו, צריכים להתפלל על כולם, על כלל ישראל אתה מכוון, מקיים מצד אהבת ישראל כל רגע ורגע. כמה אפשר להרוויח מצוות? חכם לב, אוי אוי אוי, אוי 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 אוי, ייקח, תיקח, קח מצוות, כל רגע ורגע. אני רוצה להגיד חידוש שקשור לסוכה. כתוב, בסוכות תשבו 7 ימים. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מה זה תשבו? תשב, תשב, 7 ימים, אל תצא מהסוכה. אל תצא. לשיעורי תורה כמובן, מלהתפלל כמובן, אבל אתה בסוכה, באורח,
אל תצא לקבל אותו. תעמוד בפתח של הסוכה, תגיד לו, בכבוד, בכבוד, ברוך הבא, תיכנס. הוא בא עם הרכב, אתה רוצה לקרוא לו, לא, אל תצא מהסוכה, בסוכות תשבו, שבעת ימים, כי פשוטו לשבת בסוכה. עכשיו אני באתי בחמישה לעשר, מה אני עשיתי ב-10? הייתי סוכה, קראתי את הסוכה, קראתי תהילים, כל רגע מצווה, כל רגע, גם אם אתה לא אוכל, אתה לא שותה, אתה בסוכה? בצילת דמהמנותא אילאה, בצילת דקודשא בריך הוא. אם אתה רוצה לאכול, תאכל בסוכה. מותר לאכול בבית, בסלון, ככה בבית, פירות, ירקות, בשר, דגים, חלב, גבינה, ביצים, יין, מה עוד? אורז, פרסים, אורז, מגש אורז, אשפלו, איזה אורז? ככה! תאכל, בעזרת תברך, בורא נפשות. זה הכל. אין בזה חובה לאכול בסוכה. אם אתה אוכל לחם בסוכה, עוגה, קבצה, בלי, יותר מקבצה, חיים בסוכה, מקרות, יטריות, מקרונים, פסטה, קוסקוס, זה עשוי מחיטה. זה חובה לאכול בסוכה, אם זה יותר מקבצה. אבל ככה, הוא יושב בסלון, אוכל בבית, אין בעיה. עכשיו, תראו, מי שיכול להחמיר, יש פה הסלון שלו, פה הסוכה שלו, אפשר לרדת לחנייה, קומות, יש לו מרפסת. אדם קונה בית, כשקנה בית, גם שיהיה מקום לסוכה. 3 חדרים, 4 חדרים, 5 חדרים, משלה. מה עם סוכה? אם אתה קורא קומת קרקע, יש לך חצר, תקנה עם חצר. אם אתה בקומות, תפגש עם מרפסת, אם יש פינוי-בינוי. אל תחתום סתם, על מה אתה חותם? תבקש, אני רוצה מרפסת, כל שכן נבקש מרפסת, עושים להם זיגזג, מרפסות! כתוב, הרב צדקה היה אומר שכתוב בזוהר הקדוש, מי שיש לו בית עם סוכה, כשהוא מלך המשיח, הוא יקבל תעודה ממלך המשיח. איזה תעודה? כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אתה בסוכה? זה שם תעודת אזרחות ממלך המשיח. איי, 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 איי. הוא יושב בסלון, אשתו מביאה לו כוס קפה, נס קפה חם. יכול לך בסלון? שמע, תגיד את זה לסוכה, אין לך מצווה. אתה לא חייב. אם קשה לו, כואב לו הרגל, טוב, טוב, אתה פדור. אם ברוך השם הוא בריא, לסוכה! הוא עושה פירות, רק אורז, ומה, ואופו, אוף. ומרק ירקות. זאת אומרת, בסלון, המסגן עובד. תשים מסגן בסוכה, שים את אביב מאוורר, תעשה משהו. למה? כל רגע שאתה בסוכה לא קיים מצווה, מישהו גם אפילו מים לא ישתה בלי סוכה. תבוא עליו הברכה. אני רוצה להסביר כל זה כשאפשר. יש כאלה, וואו, בבית כנסת, יש עץ אדמה, מזונות של הכל, תאכל. מה עם סוכה? מה עם 4 בראש שאתה יכול להרוויח, העץ, אדמה, מזונות של הכל? מה יותר מצווה? מה זה 4 ברכות? אם יש גם עצה בסביב זה, ואין בעיה כמובן בלי סוכה, אבל תרוויח מצוות! כוונת הגמרא במסכת סוכה, ואמר אלום לסוכה, הסוכה לידי. אם אתה ברכב שלך, יש לך ברכב, העץ, אדמה, מזונות של הכל, קופסה קטנה, מברך, חבל להפסיד ברכות, זה יותר גבוה מהחומרה שלא יכול להיות מסוכה. הוא בא לסבתא שלו, סבתא, אין לה סוכה, היא לא חייבת מסוכה, היא שם בתוכה מסוכה. מביאה לו חתיכה, פירות, סבתא, אני לא אוכל בלי סוכה. הוא אמר הארץ, תאכל! לכבוד השם, לכבוד סבתא, תברך העץ, אדמה, מזונות, שהכל, פחות מקבצה, אפשר לאכול גם בלי סוכה, שתי כוסית יין, כוס קפה, תגיד שהכל, הכל! למה? מצוות, מצוות, חכם לב, אוי אוי אוי, ייקח מצווה ועבוד. מה שכתוב, שלא ישתה מים בלי סוכה, אבל הסוכה לידך, תגיד, אתה יכול להחליט, כן זה סוכה? הוא בא לסבתא, הוא יושב עם אשתו בסלון, אין לה כוח לבוא לסוכה, או שהסוכה בחניה למטה, או קר לה קצת, לא מסתדר לה. אתה שושב עם אשתך, וכל פעם אתה מקיים מצווה, מסתכל עליה, שומע אותה, מחייך לה,
זה מצוות. אתה רואה את זה בסלון, קצת תפוח אדמה, חתיכת עוף, קצת סלטה אם שיאסת, תגיד שהכל אדמה, מזונות, למה, למה לא? ויש סוכה, יש תוכל כשאלה, לשבת עם האישה זה פחות מסוכה? זה אפילו יותר. למה לא עושים מצוות? הבית שלנו, חברים יקרים, חברים צדיקים, הבית שלנו מלא מצוות. מי שיודע להרוויח מצוות כל רגע ורגע. ומאה ברכות, זה לא דבר פשוט. זה חובה לדעת הרב עובדיה, הרבנו הגדול, אור העולם. גם נשים חייבות במאה ברכות כל יום. אני אמרתי פעם, זה צריך לא מאה כל יום, צריך 200. כתוב 100, למי שתראו את השאלה הזאת? זוכרים מה אמרתי פעם? כתוב 100, מה זה 200 אתה בא פה להוסיף? כתוב, חייב אדם לברך כל יום 100 ברכות לפחות. וואה, מה זה לפחות? הכי, הכי פחות, לא פחות, שתהיה בריא. אבל נכון, יותר? זה יותר. כבר יש לו 100. הרמב"ם אומר, תספור את המאה, תספור! 90, 91, וואי, 97, עוד 3 ברכות. השם מסוכד, מתחיל יום אחר, זה אם לא השלמת, אם יכול, 120, 150, למה לא? אדם בליל שבת בסעודה, כדאי לבקש מהבן, מהבת, ביתי החמודה, אמא נחה עכשיו, תביא העץ אדמה, מזונות שהכל, מגש יפה, מזונות, בגלה, או עוגיות טעימות, אחרי הסעודה, אפשר לברך מזונות, כבר סביעים, בשולחן ערוך, לברך בורא מיני מזונות. עצה טובה, עצה טובה, לא להתבלבל, לכוון במוציא, אני מכוון שלא לפתור את המזונות, את הרוויח, את כולה על מה. לא, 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 אני אגיד, למה לא? מזונות, העץ, אדמה, בוטל אחד, שקד אחד, במבה זה שהכל, על מים לא מבחים בסעודה כמובן, זה, אז עשינו קידוש כבר, וגם להביא משהו, סוכריה טעימה, אחרי זה, ברכת המזון, אם יש לך זימון, תביא גם כוס יין, כוס מיץ ענבים, מצוות! מה לעשות זימון לכוס יין? להזמין, אני מזמין את עצמי לברך שאכלנו משלו, לברך את השם, וואה, כמה עזור משבח את זה, הזמנה לכבוד השם, אתה מזמין לדבר את השם, הדינים מסתלקים מעליך. הוא הזמין את עצמו לברך את השם. אחרי זה, בקעת המזון, שעושים מה מאחורת מחובה, אסור לאכול, אסור לשתות, אחרי בקעת המזון, עוד פעם, נזהה בים השולחן. מזונות, העץ, אדמה, שהכל. תהיה חכם! חכם לב, אוי אוי אוי, אוי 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 אוי, ייקח מצוות ובבות. אם הוא אכל, מה זה כזית? מה זה כזית? 30 גרם? 6 ענבים זה כזית, ענבים יפים. 30 גרם! פרוסת עוגה זה 30 גרם. גם על המחיה, על העץ, בורא נפשות, אוכל מלפפון גם, אוכל כמה שקדים, בודים, תשמע, רבותיי! מעיין לו עליכם, דוד המלך היה מגפה, והמגפה נעצרה בזכות 100 ברכות שתיקן דוד המלך, תקנה של משה רבנו, דוד המלך חיזק את זה, תראה, והמגפה נעצרה. מה זה ברכות? הראש, רבינו אשר, הוא היה רב באירופה, הוא בא לספרד, אצל הספרדים, מרשב"א. הוא אומר על עצמו, אני, שאומר השתבח בתפילה בשחרית, מזדרס טיפה להגיד, מלך אל חי העולמים אמן, שהחזן יגיע עוד 2 שניות, מלך אל חי העולמים אמן, אני ארוויח עוד אמן, הראש רבנו אשר, חסר לו מצוות, עוד אמן, רבותיי, יאי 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 יאי, זאת אומרת, ברוך שאמר, מלך מהולל בנשבחות, אל תמהר, מילה במילה, אבל תסתדר בחוכמה.
שיחזן יגיע מלך מעולל ונשבחות. אמן. תרוויח אמן. מה שבו אוהב הכי הרבה מכל המצוות, אומר המדרש, בשמיים אוהבים, מדרש רבה, פרשת כי תבוא, פרשת זין, תראו בפנים, וואי. בשמיים אוהבים מאוד שאנשים עונים אמן. אמן בקול רם, לא, כמו איזה מסכן, לא, אמן, ולהאריך באמן, אמן, כזה בגמרא, פחות במזיין. המעריך באמן, מעריכין לו ימיו ושנותיו. מי מוכן לבצר כזה? זה כמי השאלה, יש כל מיני סגולות שבבות, שיהיו בריאים. לא רוצה להגיד, אבל לבנים, חבל! סגולות של התורה. מהברכות, מבטל מגפה, עניית אמן, אריכות ימים ושנים, כל רם באמן, מבטל גזירות קשות מעם ישראל, מחיילי ישראל. אמן, כל קדיש, אמן, כך אוויר. אמן, יהיה שמר הבא. אך, וואי, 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 וואי. כל העונה, אמן, יהיה שמר, בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו. לשון הזוהר של 70 שנה. לשון הגמרא, כל גזר דינו. שמעת כמו ביותר. אז הוא אומר, של 70 שנה גזרות, הכל קוראים אותם. למה? הוא מרבה כבוד שמיים, הוא חכם, לוקח מצוות, איך לשבח, הוא עוד לפעמים איזה קושי, צער, והוא מתאמץ, כל רם, וואו, וואו, וואו. אם הגרון שלו קצת, אני משתחלתי בה, תיקח אוויר, שתגיד אמן בכל רם. אתה מקדש? שם שמיים באותו רגע. וואי, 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 וואי. כל שאדם עושה בכוונה, בשמחה, בהתלהבות, כל הדברים, זה עושה בשמיים רעש גדול מאוד. זאת אומרת, יש לנו קמיע, מלא קמיעים, סגולות של התורה. מהברכות זה קמיע, עניית אמן זה קמיע, בכנסת זה קמיע, אהבת ישראל בהשגות זה קמיע. גם שכל לילה הולך לישון, הרין בוחן וסולח, מצווה להגיד את זה בכוונה. גם תברך את כולם, תברך. אם אתה שונא שלך, תברך אותו. שאלו יראת שמיים, אהבת התורה, שנה טובה, מועדים בשמחה, חיים טובים, תברך אותם. מי שעושה בעיות הוא מסכן, הוא חולה נפש. אל תלכלך אותו. מה תרוויח? באותו רגע שברכת אותו, בשמיים מברכים אותך. וואי, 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 וואי. גמרא חולין ממתת. ואברכה מברכיך, גם אם גוי, מברך יהודי, בשמיים מברכים את הגוי! תראה הפה שלך מה יכול לעשות בשביל נזהר מלשון הרע, איך הוא נזהר. אפילו אשתך אומרת, מה היה בבית כנסת? שמעתי, הגבאי צעק עליך. מה פתאום? הוא משקר על אשתו, מצווה. כי זה לשון הרע! לא, הגבאי אמר לי לעלות לתורה וויתרתי שלא... כן, כן! הוא יודע לזגזג, הוא חכם? התבטא, לשון הרע, כל המצוות שלך עובר אליו, כל העבירות שלו, לא חבל, לא חבל, לא חבל, מה אתה עושה? ומי שאומר לשון הרע, לא עלינו, כל המצוות שלו נכנסים לזה לדינים, לקטרוגים, לא חבל, הפה שלנו, כמה אפשר להרוויח מזה מצוות, או להפך, תהיה חכם, תהיה חכם, אתה לא עונה, אתה לא מלכלך, אתה לא מתפרץ, לא! מה אתה מרוויח? וואי, וואי, וואי. כתוב בשולחן ערוך, טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה, אם קורא פסוקת הזמרה, ברוך שמה, שבדרך הללויה, אקספרס, חבל, לא חבל, אתה בולע מילים אודיות. היום קראנו הלל, אשכנזים אומרים, לגמור את ההלל, אומרים, לקרוא את ההלל. למה לקרוא? לגמור? גומרים, מההתחלה, לא, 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 אולי מילה אחת, לא אמרת טוב. דוגמה, הוא בא הלל, ואנחנו נברך, יא, מה אתה ועד עולם, הללויה. הוא לא אמר, יא, הללויה. הוא לא הדגיש את ההי. אז הוא לא אמר את המילה טוב. אז הוא לא גמר את ההלל. אולי הוא שקרן. שקר נשאר במצוותיו, וציוונו לגמור את ההלל. יש 123 תיבות, כמינה שנותיו של אהרון הכהן. כל מילה, מי... יעלום. הוא אמר את זה מהר. לא חבל. אשכנזים אומרים לקרוא. אם מילה אחת לא אמרתי טוב, לא הסתבכתי. זה מה שנזהר. גם היום בספר תורה.
ויחדו, יחדו שתי מילים האחרונות, ונזכה, מלחתה, ונזכה, שהייתי ילד, לפני 60 שנה הייתי ילד, החזן קרא, והרב צלו בשאול, אבל לא, הוא נזכה, עשה לו כזה, שחזור אותם על המילה, יש דגש, נזכה, הנסיכה שלה, של היין, לאותו קורבן, נחתה, נזכה, וואה, גם במידה, וואי, אלוקי נשמה, אתה ברדה, אתה יסדה, אתה מתעמי, ואתה, ואתה נתילה ממנו, לא חזרה, בלעד, כמה? וואי, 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 וואי. אתה שם לב, שאתה במילה במילה, אתה גומר את הברכה כתקנה, איזה השקעה, ברוך אתה, יש דגש בתף, למה? זה, אתנו לחלות, אתנו, בנו. השבת, יום חמישי נקרא ספר תורה. איפה כאילו בספר תורה, אתה, כמובן, אתה אליי, כאילו, תבוא אליי. ואתה מריב ועוד כל, א', ת', אי, אותו דבר. אין דגש בתף, אתה. אתה אליי, כלומר, בוא אליי, וואה. אתה נו לחלות, בנו, זה את, את ככה? אז אתה, זה דגש בתף. יש בעמידה הרבה, זה אני ספרתי. 19 פחות, זה כבר 19 פעם, ברוך אתה. אתה גיבור לעולם השם, בחיים מתים אתה. אומרים לך שאתה הוא השם אלוקנו. 39 פעם כתוב, אתה, 40 פעם. לא אמרת את זה טוב, לא השלמת, לא גמרת את העמידה, נשמה. תחיל לשוברים, שוברים צורים. תורח ציבור, בכבוד, בכבוד, יאללה. שאולי הרבה ישרפו אותם בגיהינם בלי הפסקה. האש שלהם לא תיגמר. בגללך החזן מהר, כולם פחדו. אז לא אמרו את המילים כתקנן. איזה מסכנים האנשים האלה, חזן. שיודע לדקדק מילה במילה, הוא מזכה את הרבים, לומדים ממנו איך לקרוא. וואי, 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 וואי. התגדל והתקדש, שמי רבה. או, התקדש מרבה. הוא בלה את השינים, הוא לא גומר, הוא לא מסיים את השבר של בורא עולם. בגלל בזמן קריב יאמרו אמן, שיהיה בריא. בא הגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, להפסיק. עכשיו אני בא, לא עליכם שתהיו בריאים, אבלים. אני לוקח סידור, מסביר להם את הקדיש. ככה דתיים כאלה, לא מבינים. גם איך לקרוא, חברים. אל תגידו, דיין קדש ברבה, דיין קדש, תעשו הפסקה. שמה, לא שמה, שמה דגש בהי. וואו, וואו, וואו. שמה דקודשה בריחו. עוד פעם דגש בהי. שמוע גדול. זה אבא שלכם ישמח בעולם האמת. איזה קדיש, איזה קדיש. וואו, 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 וואו. כף החיים מביא בכל שבת. מצווה לקנות הפטרה. תוך שנה, מצווה. למי ש... לא, לא. לא כל אחד. מי שיודע לקרוא, בהיגוי טוב. אתה לא תקרא, תקנה, תזמין. חבר שלך, או את הרב שלך, את הגב... מישהו שיודע לקרוא טוב. בהפצחה אומרים, צור כל העולמים, בברכות. צדיק בכל הדורות, אתה מצדיק דין שמיים, שאבא שלך מת, אוי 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 אוי. ולעלובת נפש, תושיע בזה. אבא, עליו השלום, הוא כבר עלוב, הוא לא יכול לקיים מצוות. מתפללים עליו. אז אם אתה לא קונה טוב, אתה לא מבין את ההפצחה, מה אתה קונה? יש לו כזה 100, 200, 300, נו, נו, 500 זכה. קוראים צ'פצ'ול, לא חבל? אם שתי אנשים, שתיים יודעים לקרוא מצוין, זה רוצה וזה רוצה, 100, 200, אמרו לו, 500, וואו, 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 הוא צריך לו, 1,000, התחיל להיות עוד מעט ריב אש, אש, המחיר עולה, אבל נהיה ריב, מכף החיים, בלכות שבת, רש פי דלת, תראו בפנים, מי שוויתר על ההפטרה, שלא יהיה ריב בבית כנסת, יש לאבא שלו בעולם האמת יותר עילוי לנשמה מההפטרה. כי בזכותו אין ריב,
אין מחלוקת, אין דיבורים לא טובים. וואי, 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 וואי. אחרי כתוב, אדם בא מוכן לבית כנסת, זה שכון ערוך. תמנון א', טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא... הוא קודם כל ספר תהילים. חבל, תקרא. חמישים פרקים, מילה במילה, תנגן, כמו שהיה עם מנגן דוד המלך. מזמור לאסף, שיר מזמור לדוד, תנגן זה עד. מזמור לדוד. דוד המלך היה מנגן, עוד עם כינור, תנגן. לא, הוא כל זה מהר. הוא בולע מילים. מה, יקרא ללמוד הספר? אם אתה מקדיש שלוש שעות לתהילים, או שלוש שעות, מילה במילה, יפה. יפה, מצוין. הוא בא אחד לבית כנסת, החזר כבר מתחיל אשרי, של אחרי ברוך שאמר. הוא ציצית, תפילין. כבר החזן הגיע לוייבייך דוד. אז הוא עושה... מה הוא יעשה? לא. תגיד רק ברוך שאמר, מזמור לתודה, מצווה לנגן, מזמור לתודה, כל הקהל. תגיד אשרי, תגיד פרק אחד. פרק אחד תגיד בלי למהר, אחד. יש עוד זמן גם הללויה אחד. ואחרי זה תמשיך עם החזן, בהשתבח. למה אם תגיד זה מהר, אתה בולע מילים, אותיות. טוב, מעט בכוונה, מהרבות, שלא בכוונה. מה זה כוונה? כמונה מאות, כמונה מרגליות. וואו, אדם עושה בבוקר לבכנסת. יורד גשם, איזה גשם, יואו, ואין לו מעיל, אין לו מטריה, אין לו, הוא צריך לבוא, אם הוא יבוא כולו יתרטב, הוא לא יתפלל בכוונה. הוא אומר, שלמה, אל תבוא בכנסת, תתפלל בבית. בבית, יש לו בית חם, עם כוס קפה חם, איזה תפילה. למה התפילה שהתפללת מילה במילה בכוונה שווה יותר? אם זה בנצח חמה, יכול לכתחילה, וואה וואה וואה, אם הוא יכוון. עמידה, היום הנץ היה בערך 5-7, 10-7, או, איזה עמידה, איזה בנץ החמה, לפני כן קריאת שמע, זה חידה. מה מצווה הכי גדולה לקרוא קריאת שמע בבוקר? הכי הכי מעולה, עם כל ההידורים, 5 דקות לפני הנץ החמה. נצח חמה, זה כבר כמו סוג בית. וואו, יראוך עם שמש. ולפני, בשוחבך ובקומך, שאתה קם, איך אתה קם? קם בהשכמה, ציצית, תפילין, הכל, יו! שם לפני הנץ, שכבר להליך תפילין, ציצית, הוא בא ככה במקרת שמה, שמה ישראל, מי שמדרדר בקריאת שמע, מילה במילה, מצננים לו גיהינם. וואי, וואי, וואי. פשוט בוא להביא את זה להלכה. זה גמר המסכת ברכות. מה זה קריאת שמע? לקרוא את שמע ישראל בכזה כוונה? מילה במילה? כזו עוצמה? וואו, ולהרוויח? חזן ש... לא תגיד, שהבאת החיובי לא הייתה שלילי. שיודע לדקדק מילה במילה, הוא מזכה את הרבים. בזכותו, כולם אומרים, ואהבת... חזן המארץ, ואהבת! הכל הפוך, וואי, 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 וואי. כשאני הייתי ילד, המורה לימד אותנו איך לקרוא בסידור. אז בהלכה כתוב, מפיק היי. אם יש באי נקודה, להגיד את הנקודה. איפה יש בכל קריאת שמע מפיק היי? המורה שלי, הוא בעצמו לא ידע כזה. עליו השלום הוא נפטר. חיפש, מצאתי, והאדמה לא תיתן את יבולה. בכל קריאת שמע, פעם אחת יש אי, מפיק אי, דגש באי. אם לא אמרת יבולה, לא דקדקת, לא דקדקת, וואי וואי. על לבביך, וואי וואי וואי. על ידכם, לא ידכם, ידכם, יד אחת שלכם, תפילין. זאת אומרת, על ידכם, על שתי ידיים. מי שיכול לעשות בבגזל שלו, פעם בשבוע, שיעור עם סידור. אבל איזה חכם שיודע לדרד אברך, בן תורה. איך מתפלל? איפה מפסקים? בחמלה רבה. לא, בחמלה.
רבה אמונתך. היא אומרת, מה זה רבה אמונתך? הרבה אמונה יש לי, יש לנו בך. אתה מביא את המילים, וואי. אני שומע הלל. מה זה, אני כואב לי. שכשאנו במצוותיו הציוונו, בלת אבב. שכנשאנו במצוותיו, וציוונו לגמור את ההלל. השתחם מדליקה נורת שבת. שכנשאנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של שבת. נותן ידיים. שכנשאנו במצוותיו, ונפסיק. וציוונו על נטילת ידיים. יש סיפורים, המשתבורים בזה. סיפורים? אוי, שאדם מגיע לעולם הבא, והוא היה חסיד, ובשמיים קיבל עונש שלא דקדק ברחובות, במילים. זה עצום. זה נשמע, כל מילה יהלום, כמונה מרגליות. אתה חכם, תיקח, קח מצוות, תדקדק. בכל דבר ודבר, שמצאת יש למה, הוא קורא את כל הספר תהילים, ובכזה מהירות, הוא גם לא הבין כלום, ולא בלשון תחנונים, פלא יועץ אומר, פלא יועץ, בדוק ומנוסה, באותף תהילים, מי שקורא כל יום, כל ספר תהילים, בתחנונים, וואה, כלומר מילה במילה, מה שיבקש מהשם, השם ייתן לו. חולנו בחורה אחת, לא הלך להתחדן. אמרתי, תעשי את הסוגיה של פלא יועץ, הוא לא אומר כמה זמן, כל יום. וואי, וואי, וואי. כל הזמן תהילים. בא שידוך. היא עובדת גם, מורה. ככה לה, אין לה זמן אחרי היום עבודה, לקחת קרוב לשלוש שעות, מילה במילה, כל הספר, כל הספר. אומר, אבל השם טוב, נברא מלאך באותו רגע, עולה למעלה, עושה על הסנגוריה, מבטל את הדינים, את העיכובים, כל יום, פלא יועץ. עוד תף, תהיה לי לקרוא את זה בעיון, לקבל כוח. וואי, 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 בדוק ומנוסה. יש עוד פלא יועץ, שאני לא מבין בזה. מה, שגיד רק אשרה, ואחרי זה אגיד שירת הים? כן. למה? הוא אמר אחד, טוב, מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה. אם יגיד הרבה ויגיד איזה מה עשינו, אותו דבר רבותיי, כל שבוע, שניים בקרב אחד רגום, היום יום ראשון, יום שלישי בערב, ליל השנה רבה, ערים כל הלילה, פית כתב שיהיה לכל עם ישראל ירצון, וכל חיילי ישראל ירצון, יום רביעי זה הזמן לקרוא פרשת וזאת הברכה. חמישי בבוקר, שמחת תורה יש, מה השנה שבוע מה עבר לנו, שמחת תורה. איזה שמחת תורה עבר עלינו, וואי, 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 וואי. עד היום עוד לא גמרנו. עוד לא נגמר הצרות שלנו. מה יהיה? להגיד כל שושנה, פרשת הברכה, שניים, מקרא ואחד, תרגום. אז יום שישי, בסימני הטבה, מתחילים בראשית. יש לנו אנשים, אין לי עצבים, אין לי סבלנות. זה בוטה רוצים להפק כאלה מילים? אין לי עצבים לאכול בשר כשר, אין לי עצבים לשמור שבת, אין לי עצבים לחכות עד שאשתו תלך למקווה. מה זה הדברים האלה? אתה מפגר? כל יום שישי, שישי הזה, מתחילים פרשת בראשית, בשביל הטבע, פסוק, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, עוד פעם, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, תרגום, בקדמין ברא אדוני, יד שמיה ויד הרה, והארץ, מנגן, מסלסל, כל המשלים, פרשתו בציבור, מאריכין לו ימיו ושנותיו. וואו, אני גר בחולון, יש אחד כבר בן 70, בלי עין הרע, הוא לא צעיר, הוא לא יותר, הוא היה בצבא לפני 40 שנה, קרבי בצבא. הוא היה איזה פשיטה צבאית בעזה, הוא נפל בתוך בור. אז לא היה טלפונים, לא היה כלום, אין, והצבא לא יודע עליו. הוא בתוך הבור, לא יודע לו אוויר, הוא פחד, הוא עמד, הוא מת, הוא התפלל להשם. הוא אמר לי, הוא אמר שבריאו של עולם, כתבת בתורה, שבאת זה בשיעור תורה מהרב שלו,
כל המדקדק לקרוא כל שבוע שניים ביקרא ואחד תרגום, מעריכים לו ימיו ושנותיו. אני כל שבוע נזהר מאוד בכוונה, בשמחה לקרוא את זה. אני בתוך בור עכשיו. אין צבא, אין לך, אין כלום. מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? אני פה נשאר, אני אמות פה. ככה הוא בכה להשם. קרה נס, אוי, והצבא עבר משם. הסתכלו בבור, מה קורה? ראו אותו, וואו! ישר הרימו אותו, בלי עין הרע, עוד הוא חי. הוא כבר סבא, אולי סבא רבא גם. כן! מעריכין לו ימיו ושנותיו! רבותיי, זה יותר חובה מלשמוע ספר תורה. מי שלא לא, לא, לא מרגיש טוב, אני בחולון, הרב, בחג, אשתו אחרי לידה, מה שאלה בלי עין הרע. ויש לה ארבע קטנים, אין לה כוח, יש לה כאבים הרבה. היא צריכה להעניק ולהסתדר. אמרתי לו, אל תבוא בשבת לבית כנסת. בליל שבת, תתפלל בבית, שחיד מוסף. מול מה עם ספר תורה? ספר תורה, לא חובה. ספר תורה, חובת ציבור. זה לא חובת יחיד. שניים וכך ואחרי תרגום, חובת יחיד. וואי. חידה, אדם לא עליכם, אבא שלו מת. תוך שבעה, אסור לו ללמוד תורה. גם אסור לו אפילו בשבת ללמוד תורה. רק הלכות אבלות. וואה. אבל מותר לו לקרוא בשבת או ביום שישי, שניים, מקרא, ואחד, תרגום. כי זה חובה. וואי, וואי. הוא באבל, אין קשר. כמו שאבל חלה לך תציעית, תפילין, זה חובת יחיד. זה חיוב פרטי, אישי, כל אחד ואחד. זה לא ציבור. ספר תורה זה ציבור. שהאריה הקדוש, כף החיים מביא את זה, האריה הקדוש שהיה חולה, לא היה בא לבית כנסת. מה עם ספר תורה? שהיה קורונה. שמענו ספר תורה? מי שמע ספר תורה? אין לי כולנו בבית. בראש השנה היינו בראש השנה. אני יצאתי לכביש בראש השנה, פרסמנו, היה בעיה, קורונה, קורונה, ובאו מלא גברים, מלא נשים, הוא אשרי ישראל, בכביש, ואת השופר, עם ברכה, תקעתי בשופר, בראש השנה, ברחוב. מה עם ספר תורה? אין חובה. אתה לא בבית כנסת? אין חובה. אבל שניים מקרא, בכלל תרגום כל שבוע, חובת יחיד. איי, איי, זה לא חובה על נשים, על גברים. חובת יחיד, לא חובת ציבור. אתה חייב להשקיע בזה כמה שיותר. אוי, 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 אוי. אוי, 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 אוי. מה אני לומדים בכל הדברים האלה, רבותיי? אדם שיודע לדקדק במצוות שהוא חייב בהם, להרוויח מצוות, לעשות מצוות, וזה... חכם, ייקח, תיקח, תיקח. אדם בא לסבתא, כמו שאמרתי, תוכל משהו, תגיד ברכה, תרוויח, עת, אדמה, הוא בצרצח שיניים, הוא אחריהם בכלל, נו, אז מה? אתה יודע, אבל אתה צריך שיניים עוד פעם, מה קרה? צריך שיניים, כאילו, עלה במטוס לירח. מה? מצוות? וגם כבוד לסבתא? או כבוד לאבא ואמא? בא לאבא ואמא, מכבד אותם, אוכל, אמא, תודה רבה, מה זה טעים? אמא, נהניתי. האמא סביחה שהוא ככה מגיב, ואוכל, ומברך, ובקעת האורח, משבח את הערוב. איזה מצוות, איזה מצוות אתה יכול להרוויח? וואי, וואי. כמה צריכים לשים לב על הדברים האלה? כל רגע ורגע. הנה, מישהו השבוע שעבר עבר דירה. מה של הדירה? שלוש ו... או-הו! אז תעשה חנוכת הבית. תעשה חנוכת בכל המצוקות. אל תסביר חברים. בית שקונים צריך בעשרה. בית ששוכרים מספיק שלושה. יש לימוד מיוחד שעושים בבית לבטל את המזיקים, את הדינים, אם שבבית היה עשו כל מיני עבירות לא עלינו, לא שמרו שבת, לא שמרו טהרה בבית הזה, או לא עליכם, האישה מתה בבית הזה, לסדק את כל המזיקים, עושים לימוד מיוחד. שכירות בשלושה, קנייה בעשרה. תראי את ההורים שלך, ההורים של אשתך, האחים שלך, האחים של אשתך, זה ימי מניין. תעשה להם סעודה יפה. בסוכה אין מקום, תעשה בסלון בבית, אמרתי לו. בסלון!
אל תביא קוסקוס, ולא תביא יטריות בקרונים, ולא שקדי מרק, זה חיטה. תביא אורז, בשר, דגים, יין, פירות, ירקות, סלטים, כל זה. בורא מילים מזונות על האורז, שהכל על הבשר, אדמה על הסלטים, יין בורא פרי הגפן, בסוף בורא נפשות על הכל, על היין בורא על הסלבי גפנה, הנה, אחלה סעודה, שעתיים, שלוש, שירה, ושמחת, הכל הזה. תשמח עם המשפחה, זה כיבוד הורים, אמרתי לו, וכולם אחרי זה, תביא את הספרים, כולם קוראים את הלימוד, רבע שעה 20 דקות, מתקנים שעושים קדושה בבית, המזיקים, שטוחים, מזיקים, הדינים, עושים כבוד לבית של תורה. למה שלא לומד תורה, למה? תלמוד תורה כנגד כולם, למה? כל מילה מצווה, כל מילה מצווה. אפשר לדבר בדקה 200 מילים. כל דקה 200 מצוות, כל דקה 200 מצוות, כל שעה. עכשיו, אני מדבר, אתם עכשיו לא מדברים, אומר, בן איש חי, איזה בן איש חי מתוק, איזה בן איש חי, יו, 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 יו. בן יהיה או ידע, בחוד דף ג' לא יודע שבכסת מישהו דיבר איתו, הוא לא דיבר, הוא לא מדבר, שמעת אותו מדבר, כאילו אתה דיברת. אם אתה עושה לו ככה, הוא לא ידבר. למה הוא דיבר? כי אתה שומע, זה הכל דברים, אסור לדבר בכנסת. אם הוא אמר חידוש תורה, אתה שומע לו, אני הקטן, עפר ואפר, מדבר, כאילו כולכם דיברתם שעה דברי תורה. שומע כעונה, זה תורה, וכל מילה מצווה. חזוני ש... רבותיי, אנשים לא יודעים... בכנסת, ספר תורה, זה אמת. לא יודעים שגם בבננה, בתפוח אדמה, בסלט, באורז, אפשר לקיים מצוות, גם ברכות, גם כבוד להורים, גם כבוד לאשתך. מדבר עם אשתו, מדבר. חזוני שהיה אומר, אתה מדבר עם אשתך, תסתכל עליה. אל תקרא ספר באותו רגע. ובדקו, לא. תסתכל. וגם תחייך. החזון איש, שידרה את השיניים שלך. תעשה בוא, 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 בוא. מה את אומרת? היא תקבל כוח. רבנו החזון איש, הקדוש. וואו, וואו, וואו. כשאתה מגיע להבנה שבבית זה הכל מצוות, פעם שמעתי מהרב אליעזר בן דוד, זכר צדיק לברכה, מאלעד. הוא אומר בשם הזוהר הקדוש, וואי, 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 אישה שמהבית הבית, תמונות יפות בבית, כותל מערבי, רחל אמנו, וואה, הרב עובדיה, הבן איש חי, וואה, כל זה, היא מייפה את השכינה שבבית. וילונות, איזה וילונות יפות, בסלון? איזה יופי! השכינה בבית היא מייפת השכינה. אתם שומעים? מה אמר, בשם הזוהר הקדוש? וואי, וואי, וואי. מה זה בית של יהודי? מצוות, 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 מצוות. אישה שתגיע להבנה ולהשגה שבבית מה שהיא עושה זה הכל מצוות, היא תקבל כאלה כוחות, אני קורא בבית, ארבע קירות, כל היום שפונג'ה, ניקיון, בישולים, מקלחות לקטנים, לא, לא. היא מגדלת דורות של תורה ויראת שמיים, איך הוכיחו לה תלמוד תורה, בזכות מה? נקיים, מסודרים, מלובשים, הכריך של הסנדוויץ' שלהם, בתיק שלהם, והכל מסודר. זה מצוות, רבותיי, לא הולך למקווה וזה מצווה, גם זה מצווה, בעל ואשתו, זה הכל מצוות. שיודעים לכוון, שהכל מצוות, איזה קדושה, איזה מעלה, עושים בעל ואישה כאלה. וואי, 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 וואי. לצערנו הרב, לא כולם, מצוות זה רק, לא יודע, כל מיני, חבל, חבל. אוי, לא אמרתי שהכל, הנה, לא אכפת לי לא לשתות. מה עם סוכה? אני מעדיף להרוויח ברכה, ופה, מה שלה, 100 איש יושבים עכשיו, 100 אנשים אומרים, אמן? וואה!
זה עדיף מלא לשתות, אני מחמיר. לא! תקל לשתות ולברך, גם ליהנות מהחיים, וגם עונים אמן. איזה? אבל ישראל אומר, אל תגיד בך בלחש, תגיד בכל רם שיענו אמן, ואמן, אתה צריך לשמוע את האמן. ובשמיים אוהבים אני את אמן. יותר מכל ה... בלבלעות. מכילה. תדעו, להסתכל, אמן איזה חרק, וזה קורה לפעמים, עוד בקיץ. נקי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. אבל הרב חיים קניאבסקי, כל בוקר אשתו ואשתו היו כאן, שתיים נפטרו כבר, בהשכמה. הוא יושב ליד אשתו כל בוקר, רבותיי, אווירה, איך אומרים, רומנטיקה, איזה אווירה. בעל ואשתו, היא אומרת כל מיוחד השחר, והוא עונה לה, אומן, אומן. כל אחרי זה, הוא מברך והיא עונה לו אמן, כמו חתן וכלה. הולכים ביחד לנצח חמה, לתפילה. רבותיי, השבת עוד יהיה שעון חורף, מוצא שבת שעון קיץ. שבת נכנס, שעון חורף, סליחה. כן, כן, מוצא שבת הבא, הקרוב, כן? אז אם השבת נכנס היום 4:35, שבוע הבא 4:30 עד הכדרות שבת. רבותיי, מי שבא, מי שעוזר בבית לאשתו, מ-5 בלילה כבר, סלטים, תפשינים, לסיים את הכל. 6 בצהריים כבר, פלטה, נרות שבת. נרות שבת חובה על הבעל. וואי, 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 וואי. מאיפה ראיה? תראו, על 3 עבירות שיש לך האמת, מים, נידה, חלה והדלקת הנר. הדלקה על האישה, ההכנה על הבעל. כדי עשינו בבל ישראל, עשינו לה קופה, ליד זה מטבע, זה עת רצון, ליל תבילה של האישה, והפרשת חלה, ועל רגע נרות שבת, לשים מטבע, שתשים באותו רגע ותבקש רחמים, ומשל ברך על המשפחה, על כלל ישראל, על הבנים, על הבנות, על הכל! זה, שעושים את הכל מוקדם, ואומר, יש שטן ביום שישי, שמגיע חורף, איזה לחץ, עוד לא התקלח, אין מים חמים, נגמר, לא הדליקו, פעם הדליקו, שחרו לחבות, והכל דולק, ונהיה בבית, פוגע בשלום בית. רבותיי, כנסנו בבית דף, דף. לפני שבת, מה ש... להכין את הפלטה, לחבל את המזגן, לנתק את החשמל במקרר, חשמל של הפעמון בחצר, כל בית לפי מצבו, שלא ישכחו שום דבר. אני, בשאלות ששואלים אותי, בחג הזה, הרב, לא יודעים מה קרה, החשמל במקרר דולק, ביום טוב. מה עושים? מותר להביא גוי, להגיד לו שיחבא. יום טוב בדרך כלל אסור לחבות, הידי גוי אפילו אסור. אסור! וואה! מותר ביום טוב להגיד לגוי, להדליק, לחבות אסור, רבי אומר. אבל פה שזה צורך הסעודה, אין ברירה, שוב לשבות, וואי וואי וואי. ואם אין גוי, מה... איזה סיפור... איך זה קורה? בית של עירת שמיים, של עירת שמיים, עירת שמיים, שבאים למלך, איך הם מתכוננים? מי שיבוא למלך, ולא, טלפון זמין? איפה? מי זה היה? טראמפ, אני חושב שאתה טראמפ. הוא עושה מסיבת עיתונאים, באמצע המסיבה, טלפון אחד צלצל של אחד העיתונאים, וואה, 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 סילק את כולם, ביטל את הפגישה, חוצפה, נשיא ארצות הברית, יושב פה, טלפון זמין, תסבירם, אתה בא לבכנסת, נכנס, מורה מקדש, לכבוד את הטלפון, לא, לשקט, כל הצפצופים האלה, זה קצת, קצת חילול השם, יום שישי בצהריים, מכינים את הכל, שהכל יהיה דופק, הכל יהיה זורם, בא השבת, בא המנוחה, גם לא טוב, שאישה הולכת לישון בזמן קבלת שבת! השבת מגיע, קבלת שבת, לקבל את השבת. תעשי מנחה, לך דודי, בבית, ערבית, עד שהאדון יגיע, את יכולת ללכת, לשכב אחרי זה,
שבאים הביתה, איזה שולחן, איזה צלחות, איזה, הכל מסודר, הכל דופק, מלאכים מברכים אתכם. בבית הזה אפשר לוותר על כאלה מעלות, כאלה דרגות, לא חבל שמחפשים סגולות, סגולות. זה כתוב בתורה. שאפילו בצהריים כבר לשים את המפה היפה, על זה ניילון, כל משפחה, מה שנוהגים, צלחות, הכל, בבוק, יין באמצע, שבצד שבבית, בסמים, עצה, יסבה, מה בן איש חי, אדם, אבא שלו מת, אמא שלו מתה, הגיע זמנם, מצווה שביא כל השנה בסמים לבית כנסת, וואו, ויעשה, אנשים ברכים הזה, 100 איש ברכו עצה, 100 יסבה, יסבה זה נענה, עצה זה רוזמרין, ריח טוב בתוך מים, קרים ככה, שישר ריח כל הזמן, עציץ יפה, כל הדברים האלה, מצוון, מצוון. וזה, הנשמה מקבלת עילוי למעלה, שהבנים הביאו בסמים לבית כנסת, וכולם מברכים, ומקדשים שם שמיים, מאה עצה, מאה עצבה, 200 אמנים, וואו, וואו, איזה דבר זה, איזה דבר זה. בקיצור, בסיכום, הגיע הזמן, חכם לוי גחם, מכל דבר, אתה רוצה להתגבר, אתה חושב, זה מצווה או עבירה, מה שעכשיו אני עושה, אתה ככה חושב, יכול להרוויח הרבה מצוות. שיהיה כולנו ליראת שמיים, אהבה לתורה, חיזוק באמונה, כל שמיים בעולם, הצלחה לכל עם ישראל, כל חיילי ישראל, תזכו לשנים, רבות מאוד וטובות, אהבה ואחווה ושלום ורעות, וכן, נעשה ונאמר אמן.